שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. מחר הבחירות, ואני שאלתי את עצמי, נועם, משום שזהו שמי, שאלתי נועם, במה תבחר השנה? הפעם, מה תבחר? נועם, במה, איזה מפלגה אתה בוחר? נועם, מה תרצה לבחור? אני? אני חושב שאני אבחר. בהתחלה אמרתי, בלד. די לכיבוש, אבל אז אמרתי, לא, זה קיצוני מדי, אולי אני אצביע חדש. שוויון זכויות, שוויון בין היהודים והערבים, שנהיה חברים ולא אויבים, אבל לא, לא, זה גם קיצוני מדי, לא. אני אצביע מרץ. אמרתי עצמי, מרץ זה טוב, תחבורה בשבת, זכויות להט"ב, אבל זה גם קצת נראה לי טיפה קיצוני מדי, כי תמר זנדברג נפגשה עם, הלכה לקבר של ערפאת, לא יודע, זה קצת נראה לי קיצוני. אני אצביע העבודה. עבודה זה דבר טוב, עבודה, מי שעובד יש לו כסף, עבודה זה דבר חיובי, זה מוציא אותך מהבית, מביא לך משכורת, אתה מכיר אנשים, אני אצביע עבודה. אבל אז אמרתי, אם אתה רוצה כבר להשפיע, תצביע כחול לבן. כחול לבן זה מפלגה שיש לה סיכוי לנצח ממש בבחירות, ושגנץ יהיה ראש ממשלה, ואחרי שנתיים יהיה יאיר לפיד ראש ממשלה. רגע, אז אני בוחר גנץ או יאיר לפיד? עזוב, אני אבחר שס. שס זה מפלגה שחשובה, כי חשוב הדת, לא, יהדות התורה עדיף. לא, רגע, מה אני אצביע? זהות, זהות. זה מפלגה שאוהבים לעשן סמים, זה טוב, בריא, זה טוב נגד סרטן. ידוע שלסרטן יש תרופה, קנאביס, שמן קנאביס, זה מרפא סרטן. למה לא נותנים שמן קנאביס לחולי סרטן? אבל אז אמרתי, לא, זה גם מוזר כזה. לא יודע. נצביע גשר. גשר זה מפלגה, כוח נשי. יש הרבה נשים, וצריך ייצוג עולם לנשים. אני אצביע גשר. אבל לא, בטח לא יעברו את האחוז חסימה. אני אצביע כולנו. אמרתי עצמי, כולנו זה מפלגה טובה, שכחלון היה שר אוצר, והוא דאג למה הוא דאג בעצם? עזוב, אני לא אצביע כחלון, אני אצביע ישראל ביתנו. ישראל ביתנו, מפלגה ימין וחילוני, אני ימין וחילוני, אני אצביע ליברמן. ליברמן היה שר הביטחון והוא לא עשה כלום. עזוב, אני אצביע ביבי, נצביע ליכוד. ליכוד זה מפלגה טובה, היא בשלטון הרבה שנים, תראו איך המדינה נראית טוב, איך אנחנו הכל סבבה מבחינה כלכלית, מבחינה ביטחונית, מבחינה חברתית, הכל בסדר. ביבי המלך, ביבי חבר טוב של פוטין, חבר של דונלד טראמפ. ביבי עושה קשרים עם מנהיגי עולם, עכשיו מה נביא עכשיו מישהו אחר? ביבי, אני אצביע ביבי, הכי טוב, ביבי, ליכוד. אבל אז אמרתי, לא יודע, מה עם עזה? בעזה כל הזמן יש בלוני רקטות ובלוני נפץ ושריפות, וביבי מפציץ שם איזה חולות במקום להרוג מחבלים, לא יודע, ביבי שמאלני מדי. אני אצביע ימין החדש, בנט ושקד, הכי טוב, בנט ושקד. בנט יילחם באויבים בעזה, ושקד תילחם באויבים בבגץ, ויהיה הכי טוב. אבל לא יודע, לא יודע, ימין החדש זה גם כזה, אולי לא יעבור את האחוז חסימה. אני אצביע איחוד מפלגות הימין, זה הכי טוב. אני אצביע עוצמה יהודית, מפלגה יחידה שנותנת כוח לצהל ונגד בגץ. בגץ, שמעתם, הם אישרו
חברי כנסת הערבים שתומכים בטרור, אבל לא אישרו חבר כנסת יהודי להתמודד. את הערבים אישרו ואת היהודי לא. אני מצביע הצבעת מחאה נגד בגץ, אני מצביע עוצמה יהודית. חוץ מזה, מה שחשוב נגד האויבים שלנו, בעזה, בלבנון ובתוכנו, מה שחשוב זה עוצמה יהודית. צריך עוצמה יהודית. אנחנו יהודים ואנחנו צריכים עוצמה. בגלל זה אני מצביע עוצמה יהודית. זה מה שאני מצביע. מחר בקלפי. אני אצביע עוצמה יהודית. החלטתי. זהו. זה מה שאני מצביע. להתראות.